שנקרא בעזרת השם בשבת הוא פרשת ניצבים וילך, היא הפרשה המסיימת את שנת תשע"ד. הזכרנו כבר כמה וכמה פעמים את דברי הטור, שכאשר חל מועד במהלך השבוע יש לו חיבור בפרשה שלפניו. הטור מביא את זה בשבת שלפני פסח, בשבת שלפני חג השבועות. כאשר הטור מגיע לפרשת ניצבים וילך, כותב הטור: עמדו ותיקחו. כך כותב הטור, פרשת ניצבים, ואחרי זה מגיע תקיעת שופר. כמובן שאם מחפשים רמז בפרשת השבוע, ורמז לראש השנה בפרשת השבוע, אז כולם מביאים את הרמז מ"אתם ניצבים היום", כאשר המילה היום מבטאת את ראש השנה כידוע, כמו שכתוב בכמה וכמה ספרים. ואתם ניצבים היום דרו ראש השנה, המקור מופיע גם אצל אלישע לשונם, ויהי היום ויבוא אלישע לשונם. מופיע גם בכתובים בספר איוב, ויהי היום ויבואו בני האלוקים להתייצב על השם ויבוא גם השטן בתוכם. יש לנו רמז גם מכאן לעניין של ראש השנה. וגם אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, רמז לראש השנה, כולם מתייצבים לפני הקדוש ברוך הוא. החתם סופר בספרו תורת משה מוצא רמז לראש השנה בפסוק בפרשה. אומר משה רבינו: פן יש בכם איש או אישה או משפחה או שבט אשר לבבו פונה היום מעם השם אלוקינו ללכת לעבוד את אלוהי הגויים ההם, פן יש בכם שורש פורה ראש בלענה. אומר המתן סופר: שורש פורה ראש ולענה, ראשי תיבות שופר. מצא לנו כאן החתם סופר רמז לעניין ראש השנה שיחול בעזרת השם ביום חמישי הבא, עניין השופר שהוא מצוות היום, המצווה העיקרית של ראש השנה בשופר. רבותינו לומדים שכוחו של השופר הוא לעקור אפילו את השורש של היצר הרע. כמו שמובא ברן, הדברי הגמרא, שואלת הגמרא, למה יושבים, תוקעים ומרעים כשהם יושבים, ותוקעים ומרעים כשהם עומדים? אומרת הגמרא, כדי לערבב את השטן. כותב הרן, כדי לערבב את השטן פירוש, כדי להכניע את היצר, כדי שטיב אם ייתקע שופר בעיר, ועם לא יחרדו. והשטן היינו יצר הרע, כדי דרש ריש לקיש בגמרא מסכת בבא בתרא, הוא שטן, הוא מלאך המוות, הוא יצר הרע. פירוש הדבר שיש כוח ביד השופר להכניע את היצר הרע, והשופר בכוחו גם לעקור את השורש של הרע. לא די לקצות את הענפים של הרע, כי השורש ימשיך להצמיע. יש כוח ביד השופר לעקור גם את השורשים של הרע. היות במצוות היום בשופר, היות וזה השיעור האחרון בשנת תשע"ד, והשיעור הבא בעזרת השם יהיה רק ביום חמישי של עשרת ימי תשובה, אז היינו היום בעזרת השם רוצים למקד את השיחה במצוות השופר. בואו נעסוק בסייעתא דשמיא, נציב כמה וכמה שאלות של דברי רבותינו, ובעזרת השם בסיום השיעור בסייעתא דשמיא נקבל מושג חדש במצוות השופר, עומק מצוות השופר, נראה כמה נספיק בסייעתא דשמיא בזמן שעומד לרשותנו. בתורה מופיע פעמיים מצוות השופר. הפעם הראשונה שמופיע מצוות השופר זה בפרשת אמור. אומרת התורה: וידבר השם אל משה, דבר אל בני ישראל אמור, בחודש השביעי באחד לחודש יהיה לכם שבתון, זיכרון תרועה, מקרא קודש. כאן מופיע העניין של שופר בתור זיכרון תרועה. בפרשת פנחס, חומש הפיקודים: ובחודש השביעי באחד לחודש מקרא קודש יהיה לכם, יום תרועה יהיה לכם.
כאן הוא נקרא בשם יום תרועה. הגמרא במסכת ראש השנה, בדף כ"ט עמוד ב', אומרת הגמרא, למה פעם נאמר יום תרועה ופעם נאמר זיכרון תרועה? אומרת הגמרא, מכאן רמז, כי לא תמיד תוכל לתקוע בשופר. נמחר ראש השנה לשבת, לא תוקעים בשופר, ואז היום הזה הוא זיכרון תרועה, הוא לא יום תרועה. ולכן, בפרשת אמור נאמר זיכרון תרועה, ואילו בפרשת פנחס נאמר יום תרועה, כשתוקעים בשופר זה יום תרועה. ביום שאתה לא יכול לתקוע בשופר, אתה רק מזכיר את השופר, אז זה זיכרון תרועה. השאלה הראשונה שאנחנו רוצים לשאול, בעזרת השם בברכות שנברך בכל אחד ואחד מהתפילות של ראש השנה, הסיום של הברכה אותו דבר גם בקידוש, ברוך אתה השם מלך על כל הארץ, מקדש ישראל ביום הזיכרון. יום ראש השנה נקרא בשם יום הזיכרון. השאלה שנשאלת היא למה? היה מתאים לו יותר יום ההמלכה, היה מתאים לו יותר יום הדין, למה הוא נקרא בשם יום הזיכרון? מה זה השם יום הזיכרון? אומנם מופיע בפרשת אמור זיכרון תרועה. אם אתה רוצה להשלים את התמונה, אתה יכול להגיד ברוך אתה השם מקדש ישראל ביום זיכרון תרועה. אז זה מתאים לפסוק שמופיע בפרשת אמור. אבל סתם שאתה מכנה את החג הזה בשם יום הזיכרון, צריך להבין למה. בספר דעת חיים של הגאון רבי חיים ולקין, הוא שואל שאלה מאוד יפה. בתפילת השמונה עשרה אנחנו מחברים גם את יום הזיכרון ביחד עם יום תרועה. איפה אנחנו אומרים את זה? ותיתן לנו השם אלוקינו באהבה את יום הזיכרון הזה, יום תרועה מקרא קודש, זכר ליציאת מצרים. שואל הרב ולקין, יום תרועה זה התוצאה של היום. היום הוא יום שופר, לא יום תרועה. ואני אסביר למה הוא מתכוון. בחג פסח הוא נקרא בשם חג המצות הזה. חג הסוכות נקרא בשם חג הסוכות הזה. אף על פי שהסוכה עצמה לא מצווה. מה המצווה? הישיבה בסוכה היא המצווה. מצה כשלעצמה היא לא מצווה, המצווה היא לאכול מצה. אתה לא אומר יום אכילת מצה, אתה לא אומר יום ישיבה בסוכה. אתה אומר חג המצות, אתה אומר חג הסוכות. אם כך היה צריך להיות שבראש השנה ייקרא היום הזה בשם יום השופר. תרועה זה התוצאה שיוצאת מן השופר. למה אתה קורא ליום הזה יום תרועה? אם אתה קורא ליום הזה יום תרועה, צריך להיות שבחג הפסח יהיה כתוב יום אכילת מצה. אז צריך להיות כתוב שבחג הסוכות יהיה כתוב יום אכילה בסוכה. ולא נאמר יום אכילה בסוכה, נאמר יום חג הסוכות הזה. אם ככה נשאלת השאלה, למה היום הזה נקרא יום תרועה? המעשה של התרועה הוא התוצאה שיוצאת מן השופר. היה צריך להיות כתוב יום שופר, זה עיקרו של היום. שאלה נפלאה. הערה נוספת שראיתי שמעירים, בחג הפסח המייחד אותו הוא זמן חירותנו, בחג השבועות הוא זמן מתן תורתנו, בחג הסוכות הוא זמן צמחתנו. לכל אחד יש מאפיין. מה מאפיין שיש בראש השנה שנקרא בשם יום הזיכרון הזה? למה הוא נקרא בשם יום התרועה? אין לו מאפיין. והשאלה היא, מה פירוש הדבר יום הזיכרון הזה? אומנם אפשר לבאר שהמילה זיכרון שורשה בשורש ההבנה שלה, פירוש הדבר יום הדין. למה נקרא יום הזיכרון יום הדין? בגלל שבסדר הזיכרונות אנחנו אומרים את הפסוק שמבטא את יום הדין. בתורה לא מוזכר שראש השנה הוא יום הדין. בתורה כתוב יום תרועה, זיכרון תרועה. המקור ליום הדין מופיע בפסוק בתהילים. אנחנו אומרים אותו בתפילת סדר הזיכרונות, תקעו בחודש שופר בכסל ליום חגנו, כי חוק לישראל הוא משפט לאלוקי יעקב. כאן המקום שמופיע שראש השנה הוא יום המשפט. בפרק הזה של סדר הזיכרונות נאמר,
ועל המגילות בו יאמר, איזו לחרב ואיזו לשלום, איזו לרעב ואיזו לשובע. ובריות בו ייפקדו להזכירן לחיים ולמוות. משמע שהסדר, המילה יום הזיכרון, מבטאת במושג כלשהו את העניין של יום הדין, להזכירן לחיים ולמוות. מי לא נפקד כהיום הזה, כי זכר כל היצור לפניך בא. פירוש הדבר זה שאנחנו עוברים לפני הקדוש ברוך הוא, ושאנחנו נפקדים אחד אחד, זה נקרא סדר הזיכרונות, ולכן הוא נקרא להזכירן לחיים ולמוות. כי זכר כל היצור לפניך בא. אם ככה, מעשה איש ופקודותיו, העלילות מצדי גבר, מחשבות אדם ותפעולותיו, ויתרי מעללי איש. אם ככה, יום הדין הזה נקרא בשם יום הזיכרון, ביום הזיכרון אנחנו נזכרים לפני הקדוש ברוך הוא להזכירם לחיים ולמוות. אם ככה, יש לנו איזו תשובה למה היום הזה נקרא בשם יום הזיכרון, ואנחנו נראה בהמשך, בסייעתא דשמיא, רעיון אחר, לבאר מהו המהות של יום הזיכרון. שאלה נוספת שאנחנו רוצים לשאול, ישנו פסוק אחד שאומרים אותו לאחר תקיעת שופר. אשרי העם יודעי תרועה, השם באור פניך יעלינו. שואל על זה המדרש, ויקרא רבה, פרשה ל"ט, עוד דלת. אמר רב הושעיה, כתיב, אשרי העם יודעי תרועה, וכי אין אומות העולם יודעים להריע, כמה קרנות יש להם, כמה בוקינוס יש להם. ואתה אמרת אשרי העם יודעי תרועה, רק עם ישראל יודעים לתקוע תרועה, אומות העולם לא יודעים לעשות את זה. אלא, אומר המדרש, שמכירים לפתות את בוראם בתרועה. עם ישראל יודע לפתות את הקדוש ברוך הוא על ידי תרועה. הוא עובר על ידי התרועה מכיסא דין לכיסא רחמים. הקדוש ברוך הוא על ידי התרועה עובר מכיסא דין, כמו שהוא מחליף כיסאות, זה שינוי בהנהגה שהקדוש ברוך הוא מנהיג את הדין ממערכת דין למערכת רחמים. הוא מתמלא עליהם רחמים והופך להם מידת הדין לרחמים. רבותינו מביאים על זה ראיה, גם זה מפסוק. עלה אלוקים, היה בהתחלה מידת הדין, איך הדין משתנה, עלה אלוקים על ידי מה? על ידי תרועה. ומה נהיה כתוצאה מזה? השם ואור פניך יעלינו. אחרי שבאה מידת התרועה, הופכת מידת הדין לרחמים. מה הופך את הדין לרחמים? התרועה הופכת אותה. כל אחד שקורא את זה שואל את עצמו שאלה, מה יש בתרועה יותר מאשר בתקיעה? למה התרועה היא מעבירה את הקדוש ברוך הוא מכיסא דין לכיסא רחמים? אתה יכול להגיד שהשופר מעביר את הקדוש ברוך הוא מכיסא דין לכיסא רחמים. לא זה מה שנאמר כאן. אם אתה אומר שתוקעים בשופר של עין, ושופר של עין מזכיר את עקידת יצחק, אתה אומר השופר מזכיר את עקידת יצחק ומעביר את הקדוש ברוך הוא מכיסא דין לכיסא רחמים. לא זה מה שנאמר כאן. לא השופר הוא המעביר לכיסא רחמים. המעביר לכיסא רחמים זו התרועה שנתקעה. והשאלה היא מה יש בתרועה שמעבירה את הקדוש ברוך הוא מכיסא דין לכיסא רחמים. מה? אבל זה מה שכתוב, עלה אלוקים, קודם כל הייתה דין. במה? בתרועה. בתרועה. אז עלה אלוקים, מידת הדין משתנה בתרועה. מה נהיה השלב הבא? השם. המידה הבאה נהיה השם, זה מידת הרחמים. אחרי זה כל שופר, כי אחרי תרועה, לפני זה יש תקיעה ואחרי זה יש תקיעה. אין תרועה לבד, תמיד תרועה יש תקיעה לפניה ואחריה. אבל מה שמשנה את מידת הדין זה התרועה. השאלה מה יש בתרועה יותר מאשר בתקיעה. שאלה נוספת שאנחנו רוצים לשאול, חז"ל אומרים שמלכותא דשמיא היא מעין מלכותא דארעא. המלכות של השמיים היא מעין מלכות שנעשה כאן בארץ. כשרצו להמליך, או שיותר נכון כשהמליכו את שלמה למלך, נאמר במלכים א' פרק א' פסוק למצץ, ויקח צדוק הכהן את קרן השמן מן האוהל, שם היה מונח שמן המשחה של משה רבינו, וינשך את שלמה ויתקעו בשופר ויאמרו כל העם, יחי המלך שלמה. לא כתוב שהריעו, כתוב שתקעו, לא היה כתוב
שבוע היה רק תקיעה. והשאלה שנשאלת היא, אם אתה רואה שכשלמה המליכו בתקיעה, אז למה את הקדוש ברוך הוא ממליכים בתקועה? אם מלכותא דשמיא, מעין מלכותא דארעא, את שלמה המליכו בתקיעה ולא בתקועה. אתה מוצא לכאן גם פסוק במפורש, בחצוצרות בקול שופר, הרי הוא לפני המלך. לפני הקדוש ברוך הוא לא מספיק תקיעה, שם צריך תקועה. והשאלה, מה יש בתקועה יותר מאשר בתקיעה? נכון. אנחנו בעזרת השם רוצים להסביר יסוד, אבל לפני זה אני רוצה להציג שאלה מאוד יפה. התקרנו את דברי המדרש שעם ישראל יודע לפתות את הקדוש ברוך הוא בתרועה. אשרי העם יודעי תרועה, מה זה יודעי תרועה? שיודעים לפתות את הקדוש ברוך הוא. רבותיי, אתם יודעים מה זה המילה פיתוי? בואו נקרא פסוק בפרשת משפטים, חומש שמו. וכי יפתה איש בתולה אשר לא הורסה ושכב עמה, מהור ימהרנה לא לאישה. אומר רש"י, וכי יפתה מדבר על ליבה עד ששומעת לו. ותרגומו של יפתה, אומר התרגום, ישדל. כותב הרמב"ן, אבל עניין הפיתוי הוא הטיית רצון בשקר. לא יודע מה זה פיתוי? אדם משקר מישהו, מבלף אותו, ועל ידי השקר הזה הוא מושך את אותו אליו. וכן תמצא, כותב הרמב"ן, אחרי שהוא מביא כמה מקורות, אנשים אשר אין דעתם שלמה להשכיל, ויפה ליבם בדברים בתחילת עניינם, יקראו בשם פתאים. וזהו שאמר שלמה, פתי יאמין לכל דבר. ממשיך הרמב"ן ואומר, והמסית את הבתולה, נשכב עמה, יתה רצונה לחפצו בדברי שקר ונקרא לפתת. אם אלה הדברים, מה אומרים לנו חז"ל, מה זה תרועה? אשרי העם יודעי תרועה שיודעים לפתות את בוראם בתרועה. אתם יודעים מה זה הפירוש של המילה לפתות לפי הרמב"ן? לשקר, זה פירוש הדבר לפתות. אנחנו יודעים לשקר את הקדוש ברוך הוא בתרועה? מה כתוב כאן? אז במדרש עצמו זה לא קשה. המדרש זה לא סותר את דברי הפסוקים, אבל יש כאן פיוט שמופיע בשחרית ליום א' לראש השנה, מחזור של אשכנזים, בנוסח אשכנז שאומרים את כל הפיוטים, יש פיוט: נעלה בדין עלות בתרועה, גיא עם דריה לרועה, בשופר אפתנו ובברך קריאה, במנגינת רעים בגנו את רועה. כאן כתוב מפורש, בשופר אפתנו. מופיע כאן בצד נוסח אחר, ובנוסח אחר נאמר לא להגיד בשופר אפתנו, אלא בשופר ארצנו, לרצות ולא לפתות. למה? כי ביטוי, פירוש הדבר בשקר, לכן הוא אומר בשופר ארצנו. בא על השופר, על המחזור יש ביור שנקרא מטלוי, הוא כותב בשופר אפתנו, אפייסנו בשופר. אל תתייחס לעניין של פיתוי בשקר, אלא הכוונה לפיוס. אנחנו רוצים להבין מה הפיוס שיש בתרועה יותר מאשר בתקיעה, מה מונח כאן בתרועה הזו. שאלה נוספת שאנחנו רוצים בעזרת השם להסביר לאור הדברים הללו, ישנה גמרא במסכת תענית, בדף ח', אומרת הגמרא שאין תפילתו של אדם נשמע אלא אם כן משים נפשו בכפו, שנאמר נישא לבבינו אל כפיים. פירוש הדבר שאדם שרוצה להתפלל ורוצה שהתפילה שלו תתקבל צריך לייחד את הכוונה שלו בתפילה. שואלת הגמרא, איני? באמת כך אדם שלא מכוון תפילתו לא מקובלת? והרי שמואל, והרוק עם שמואל המורה עליה, שמואל העמיד המורה לתרגם את הדברים שלו, ודרש פסוק בתהילים, במזמור ע"ז, ויפתוהו בפיהם, ובלשונם יחזקו לו, וליבו לא נכון עמו, ולא נאמנו בבריתו. מה הפסוק הבא? והוא רחוק, חבר אבות. יוצא שגם ויפתוהו בפיהם, אתה גם מגיע למרוח ויכפר אבות. אז מה אתה אומר לי שאדם צריך לכוון את הלב שלו? גם בפיתוי אתה יכול להגיע למרוח ויכפר אבות. אומרת הגמרא, לא קשיא,
כאן ביחיד, כאן בציבור. מה שכתוב ניסה לרבינו את כפיים, שצריך לחבר את הלב, זה ביחיד. אבל ברבים, ברבים אתה יכול להגיע למצב שמופיע בתהילים, ויפטרו בפיהם. למה? כי אם אתה מכניס את הציבור, אז יש בציבור, כמו שהראשי תיבות של ציבור, זה צדיקים, בינונים ורשעים, אז הצדיקים מכוונים. הבינונים ככה ככה, הרשעים בכלל לא. אבל זה עולה ביחד, כמו שתורם עולה ביחד עם חלבנה בתוכו, ואין לך תענית אומרת הגמרא שאין בה מפושעי ישראל, כי אם הכל עולה ביחד, אז כשיש ציבור, אז יש מצב של יפטרו לפיהם. אם אתה אומר שאפשר לפתות את הקדוש ברוך הוא בשופר, פירוש הדבר של השופר גם ביחיד יש כוח של ציבור בתפילה. אדם שלוקח שופר ותוקע בו תרועה, יש לו מצב לפתות את הקדוש ברוך הוא, כי יש כוח בשופר להגיע למצב של רבים שמתפללים ביחד. רוצים לדעת מה זה השופר הזה? כשאתה מרים בו, תושא בו תרועה, יש כוח ביד התרועה להביא לכוח של ציבור. שאלה נוספת, בסיום סדר השופרות, כי אתה שומע כל שופר, ומאזין תרועה ואין דומה לך. מה פירוש הדבר שומע ומאזין? אומרים רבותינו, שומע זה למרחקים, מאזין זה מקרוב. פרשת שבוע הבא, בעזרת השם, פרשת האזינו שבת תשובה, אומר משה רבינו, האזינו השמיים ואדברה. שואלים רבותינו, למה אומר משה רבינו האזינו השמיים? ישעיהו הנביא אמר, שמעו שמיים והאזיני ארץ. אז איך יכול להיות שמשה רבינו אומר, שמעו שמיים, ואילו ישעיהו הנביא אומר, שמעו שמיים והאזיני ארץ, כך אומר ישעיהו הנביא. משה רבינו אומר, בדיוק להפך, האזינו השמיים. למה? אומרים לך, משה רבינו שהיה בשמיים, אז אמר, האזינו השמיים. ישעיהו שהיה כאן על הארץ, אז הוא אומר, האזיני ארץ, כי כל אחד מדבר על הצד הקרוב שלו. יוצא שהאזנה יותר קרובה מאשר שנייה. אומר הקדוש ברוך הוא, כי אתה שומע כל שופר. כי הקדוש ברוך הוא שומע. האזנה זה בתרועה. כי אתה שומע כל שופר ומאזין תרועה. והשאלה שנשאלת היא, למה שופר הוא שומע והאזנה הוא מאזין יותר טוב בתרועה? הקטע הבא שצריך ציור, כי אתה שומע כל שופר ומאזין תרועה ואין דומה לך. מה זה אין דומה לך? אם תיקח עכשיו שופר ותיקח את זה באוזניים של איזה מלך. איזה מלך? תיקח, אני לא יודע, מלך, מלך ירדן, אני לא יודע מה נקרא מלך, אבל תיקח את זה לאנגליה, יש שם המלכה. תיקח לה באוזניים של התרועה, היא לא תשמע? ודאי שהיא תשמע. אז מה זה? כי אתה שומע כל שופר ומאזין תרועה ואין דומה לך. אין אף אחד בעולם ששומע תרועה. כל מי שתתקע לו באות זה נשמע תרועה. אז אם אתה אומר כי אתה שומע כל שופר ומקבל תרועה, מקבל להעביר את הקדוש ברוך הוא מכיסא דין לכיסא רחמים, זה אין דומה לך. אבל אתה אומר, הוא מאזין תרועה, להאזין, כל אחד יכול להאזין. והשאלה, מה מונח כאן? שאלה נוספת שאנחנו רוצים להעביר במסגרת השיעור הזה, דברי גמרא במסכת ראש השנה. אומרת הגמרא, אמר רבי יהודה משום רבי עקיבא, ראש השנה תציין עמוד א', מפני מה אמרה תורה, הביאו לפניי עומר בפסח, כדי שתתברך לכם תבואה שבשדות. מפני מה אמרה תורה, הביאו שתי הלחם בעצרת, מפני שעצרת זמן פירות האילן. אמר הקדוש ברוך הוא, הביאו לפניי שתי הלחם בעצרת, כדי שיתברכו לכם פירות האילן. ומפני מה אמרה תורה, נסחו מים בחג, אמר הקדוש ברוך הוא, נסחו לפניי מים בחג, כדי שיתברך לכם גשמי שנה. ואמרו לפניי מלכויות זיכרונות ושופרות, מלכויות כדי שתמליכוני עליכם, זיכרונות כדי שיעלה זיכרונכם לפניי לטובה, ובמה? בשופר. בא הגאון דוד חוקותנר ושואל שאלה על הגמרא, שאלה נפלאה. הגמרא אומרת, אמרו לפניי מלכויות זיכרונות ושופרות. מה זה אמרו לפניי? אמרו לפניי פירוש דבר בפה. אומרת הגמרא, אמרו לפניי מלכויות זיכרונות ושופרות, מלכויות כדי שתמליכוני עליכם, זיכרונות כדי שיעלה זיכרונכם לטובה. אז מה אתה שואל אותי ובמה? אמרת אמרו, אמרו במה זה? אמרו זה בפה, אז מה אתה שואל אותי ובמה? והגמרא אומרת ובמה, במקום שהיא תגיד לך בפה, אומרת הגמרא בשופר. אם הכוונה באמרו לתקוע, אז תגיד משהו אחר לגמרי.
תקעו לפניי. למה? כדי שאשתו לכם עקידת יצחק בן אברהם. תקעו לפניי, כדי שיעלה לכולכם לפניי לטובה. אתה אומר אמרו, ואתה מסיים בשופר. אם אתה אומר שופר, זה לא אמרו. שאלה נוספת, שצריכה ביו, השאלה הזו שמעתי מפי הרב אליהו רוט, זכר צדיק לברכה. הוא רצה להבין דברי ההלכה, וההלכה הזאת, כמובן שהדברים כפשוטם, אבל הוא רוצה להבין את העומק של הדבר. השולחן ערוך בסימן תרפ"ו סעיף י"ז עוסק מרן המחבר, מרן הבית יוסף. המציירים צורות בשופר ומימי צבעונים כדי לנאותו, לא יפה הם עושים. היה כנראה בעבר אנשים שהיו מציירים על השופר כל מיני צורות. מה היו מציירים? אני לא יודע. היו מציירים או מאזניים או כיסא הכבוד, אני לא יודע. היו מציירים על השופר מיני ציורים בצבעים שונים, אומר מרן הבית יוסף, לא טוב הם עושים. אומר המשנה ברורה, למה? אומר המשנה ברורה, כי על ידי שאתה מצייר ציורים על השופר, משתנה הקול של השופר. ושם על הצבע, משתנה הקול שלו. עד כאן דברי ההלכה. שואל הרבות שאלה נפלאה, ישנה הלכה בשולחן ערוך. שנלמדת מהפסוק זה כלי וענווהו. מה לומדים חז"ל? שאדם צריך לנאות את המצוות ויפות את המצוות. אדרבה, אדם שואל לו ציצית נאה וטלית נאה, יש מצווה ליפות. שאל הרבות שאלה עצומה. בשעה שאדם בונה סוכה, אדם יכול לבנות סוכה כשרה למהדרין, שכר כשר, פנות כשרות, הסוכה כשרה, וכאשר הוא יציב את הקישוטים בסוכה, הוא יכול לפסול את הסוכה. אם הוא לא יודע את ההלכות, הוא יכול לפסול את הסוכה. למה לא אומר לנו מרן המחבר? המקשטים את הסוכה בסכך, לא יפה הם עושים. אם אתה חושב שאדם יקשט את הסוכה, הוא יכול לפסול אותה, תכתוב שלא יפה הם עושים. אלא מה? אמר הבית יוסף, אנשים ילמדו ללכות סוכה. ילמדו ללכות סוכה, ילמדו לך, תשמע, סכך כזה. תחתם לשים פישוטים כאלה וכאלה, אתה פוסל את הסוכה, תדע את ההלכות. למה הוא כותב לנו שמי שמקשט את השופר לא טוב הוא עושה? תכתוב, המקשט את השופר יבדוק שהשופר לא יתפסל על ידי הצבע. עתיקה הוא בשופר, תבדוק אם הקול שלו ככה וככה. תצבע אותו, היא תראה אם הקול נהיה שונה או לא. כאן שלושה מומחים לענייני קולות, ותראה משתנה הקול או לא. הוא אומר הבית יוסף, לא, המקשטים לא טוב הם עושים. לא טוב לקשט את השופר. למה לא טוב? אדרבה, זה כלי ואנווהו. אי אפשר לבדוק שמיעה. מה? אי אפשר לבדוק שמיעה. אני אמרתי בדיקה שמיעה פעם. בשביל של השופר אי אפשר לבדוק. למה אפשר לבדוק? מה זאת אומרת? אתה שומע אם השופר השתנה הכל או לא? אני לא חושב שאי אפשר לבדוק שמיעה. בדיקה שמיעה עושים, מה זה לא? טוב, רבותיי. מה? יש צבעים, אין להם אטימות. מה יש צבעים? אין להם אטימות, לא אתם עושים את השופר. איזה צבע זה? של מי זה? חוץ מזה הוא חושב שצבעים. אה? יש צבעים אטימות, אני. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל ימלוך. טוב רבותיי, בואו נתקדם הלאה. התורה אומרת שהשופר נקרא יום תרועה. שואלת הגמרא, מה זה תרועה? מרן עמ"ג עמ"ב מסכת ראש השנה אומרת הגמרא תרועה כדאיתא בתרגום. מה כתוב בתרגום? מה זה תרועה? יבבה. שואלת הגמרא מה זה יבבה? אומרת הגמרא מצאנו מקום אחד בתנ"ך מה זה יבבה. איפה מצאנו? אצל אמא של סיסרא. כתוב בעד החלום ישכבה בת יבב אין סיסרא. שם מצאנו עניין של יבבה. שואלת הגמרא בסדר, מצאת את האמא של סיסרא יבבה. אבל מה זה יבבה? שואלת הגמרא. מביאה הגמרא שתי דוגמאות מה זה יבבה. אחד אומר יבבה זה גינוחי גונח, ואחד אמר יבבה זה ילולי יין. אומר רש"י, גינוחי גונח, כי אדם הגונח מליבו כדרך החולים שמאריכים בגניחותיהם. אתם יודעים מה זה גונח? כמו חולה שנהנה על מיטת חוליו, ביידיש קוראים לזה גרחסי, בדיוק.
המכונה בלעז קרצי. אדם שוכב על המיטה, עושה... זה נקרא גינוך חגונה. מה זה ילול ילי? אומר רש"י, כי האדם הבוכה הוא מקונן קולות קצרים סמוכים דלעו. הוא בוכה. זה נקרא הבכי. יופי. רבותיי, הקדוש ברוך הוא אומר שבראש השנה הוא יום תרועה. אתה יודע מה זה יום תרועה? מה עושים עם השופר? ממליכים את הקדוש ברוך הוא למלך. אתה יודע איך ממליכים אותו למלך? בתרועה. אתה יודע מה זה תרועה? או חולה או דפוק. אתה ממליך את הקדוש ברוך הוא, אתה ממליך אותו. או שאתה חולה או שאתה דפוק. ככה ממליכים את הקדוש ברוך הוא. או גינוכי גונה או ילולי ילי. כך ממליכים אלה? למה הוא עצמם? השברים באלו, לא עשית קרסט מספיק. ככה, שיהיה חזק הקרסט. התרועה צריך להיות בבכי ממש, אם שברת בכי. מה זה כך ממליכים מלך? ממליכים את המלך בגינוך עקרון האחריות ליוני? כך ממליכים את הקדוש ברוך הוא. תאר לעצמך שאתה הולך להמליך את המלך, אני לא יודע, הגיע היום המלכות שלו, הוא אומר, תשמע, בוא נמליך אותו. אומר איך? נעשה לו קולות של חולים. ככה אתה ממליך את המלך בקולות של חולים? ולא, לא חולים, בוא נעשה לו קולות של דפוקים. חולים עוד יש להם אפשרות לצאת מזה. תעשה שאנשים בוכים. ככה ממליכים את הקדוש ברוך הוא. ממליכים אותו בתרועה שזה גינוך עקרונה וילולי ילי. מה כתוב כאן? רבותיי, זה סותר לגמרי את מה שנאמר בכסובים. אומר, נאמר בספר נחמיה, לכו אכלו משמנים ושתו ממתקים ושלחו מנות אין נכון לו. למה? כי חדוות השם עם עמכם. עבדו את השם בשמחו. הגאון מווילנה כתוב בספר כתר ראש, שלא היה שמחה לפני הגאון מווילנה, כמו בשעת תקיעת שופר. ממליכים את הקדוש ברוך הוא למלך. ממליכים אותו בגינוך עקרונה? ממליכים אותו בילולי ילי? בגניחות של חולים ובדמעות, אם זה ממליכים אותו את הקדוש ברוך הוא. רבותיי, הלכתי לבדוק בכמה וכמה מקומות, בתהילים, בפסוקים שאנחנו אומרים מדי יום, מדי שבת, פסוקים שמופיע עניין תרועה, בעזרת השם מחר בלילה. נגיד, לכו נרננה להשם, נריע לצור אישנו. הנה מופיע כאן תרועה, נריע לצור אישנו. אומר התרגום, אתון, נשבח קדם השם, נייבב קדם תקיף פורקן. יבבה לפני הקדוש ברוך הוא. פסוק שאנחנו אומרים אותו בכל יום. מזמור לתודה, הריעו להשם כל הארץ, עבדו את השם בשמחה, בואו לפניו בנם. אז מה זה הריעו? אומר התרגום. יתיבו קדם השם, יבבו קדם השם, כל יד בארץ. יש יבבה שהיא של שמחה. מביאים לנו יבבה, לא מצאו לנו יבבה מאיפה מביאים. מה יבבה? האמא של סיסרא. מה אמא של סיסרא? למה היא יבבה? היא יבבה כי חיכתה לאוטובוס. על מה היא יבבה? הבן שלה לא חוזר. הבן שלה לא חוזר, היא עומדת בחלום, בוכה, מחכה לבן שלה תקוות חייה. הבן לא חוזר, והאמא מייבבת. כמה קולות? 100 קולות היא מייבבת. אתה יודע איך תוקעים לפני הקדוש ברוך הוא בראש השנה? בראש השנה תוקעים לפני הקדוש ברוך הוא, כי כמו שהיא, האמא של סיסרא חיכתה לבן שלה שלא חוזר. כך ממליך את הקדוש ברוך הוא בתקיעות של אמא של יבב. רבותיי, כך ממליכים את הקדוש ברוך הוא. בדמעות כאלה ממליכים את הקדוש ברוך הוא. פלא מופלא הדבר הזה. רבותיי, הרס"ג רבנו סעדיה הגאון מופיע לפני כל תקיעת שופר. בכל המחזורים מובאים 10 סיבות לתקיעת שופר. הרס"ג מונה 10 סיבות, זכר למשיח וזכר לתחיית המתים וזכר לכך שהלווים נקראו בשם שופר וזכר לתחיית המתים נזכרנו וזה שזה מעמד הר סיני ועניין שלו הראשון לעשרת ימי תשובה היית כאן שופר ביבם וחרדו 10 סיבות. באף אחד מהסיבות לא מופיע רמז לעניין של בכי. רמז לא. איך מבינים דבר כזה שממליכים את הקדוש ברוך הוא בגינוך עקרונה או ביולי ילי? אני לא רוצה לעמוד על השאלה כי כבר שאלנו אותה בעבר. לא מצאנו דוגמה להביא ל-100 קולות בראש השנה.
רק מהאימא של סיסרא, זה המקור. בעיקר שיש שיטות הגאונים שסוברים, למרות שהם עובדים איתה במדרש, אבל המדרש לא נמצא בפנינו. כמה מצטטים מדרש ביאלקו שמעוני פרשת ויבוא, אני לא מצאתי את זה. ששרה ממנו בשעה שאמרו לה שיצחק ברכת אגבי המזבח, היא יבבה 100 יבבות עד שיצא נשמתה. ולזכר לזה אנחנו תוקעים בשופר 100 קולות. תוספות לא מביא את זה. תוספות במסכת ראש השנה, ת"ג עמוד ב, מביא את הארוך. 100 קולות כנגד האימא של סיסרא, והשאלה מה מונח פה. בעזרת השם עוד חזון המועד, עוד נעסוק בזה ונראה כאן דברים נפלאים. טוב, כדי להתחיל לסגור את הקצרות, בואו נתחיל בסייעתא דשמיא שלב שלב, עד שנגיע אל הנקודה שאליה אנחנו חפצים להגיע. המקום הראשון שמופיע שופר בתורה הוא בפרשת יתרו. שם נאמר בפרשת יתרו, וכל שופר הולך וחזק. שם מופיע פעם ראשונה המילה שופר בתורה. בתנ"ך, יש לנו בספר יהושע, בשעת כיבוש יריחו מופיעים שופרות. במדרש מופיע השופר הראשון, מופיע בעקדת יצחק. מי שיודע, יעיין במדרש תנחומא, פרשת וירא, אברהם אבינו שואל את הקדוש ברוך הוא כמה שאלות לגבי העקדה. אחרי שאברהם גמר לשאול את השאלות שלו, אמר לה הקדוש ברוך הוא, אתה אמרת את שלך, עכשיו אני אגיד את שלי. עתידים בניו של יצחק לחטוא לפניי, ואני דן אותם בראש השנה. אם אתם מבקשים שאחפש להם זכות ואזכור להם עקדת יצחק, יהיו תוקעים לפניי בשופר של זה. אמר לו אברהם אבינו, מה זה שופר? מה זה שופר? מה אתה אומר לי תוקעים בשופר של זה? שופר של מה? מה זה שופר? אומר לו הקדוש ברוך הוא, חזור לאחוריך, תסתכל לאחורנית. מיד וישא אברהם את עיניו, וירא והנה עין אחת ואחד בשר בקרניו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, יהיו תוקעים לפניי בקרן עין, והושיעם מעבדי מעוונותיהם. והוא שדוד משבע, וקרן איש עין מתגבי ומנוסי. פירוש הדבר, שהפעם הראשונה שיצא מפיו של הקדוש ברוך הוא המילה שופר, ונתגלה לעולם העניין של השופר, הוא התגלה בדבר אחד. הוא התגלה בעקדה לאברהם אבינו. רבותיי, בואו נלמד מדברי מדרש, מופיע פרקי דרבי אליעזר פרק ל"א, מופיע בילקוט שמעוני פרשת וירא. רב חנינא בן דוסא אמר, אותו העין לא יצא ממנו דבר לבטלה. העין שעקר ככה אברהם אבינו ועקר אותו תחת יצחק בנו, הקדוש ברוך הוא לקח ממנו כמה וכמה חלקים. מה הוא עשה? גידים, את הגידים שלו נתן הקדוש ברוך הוא לדוד המלך שהיה מנגן בכם. את האזור, את האור שלו, הוא נתן לאליהו הנביא. הוא אזור מותניו של אליהו. הקרניים לקח הקדוש ברוך הוא לעצמו. קרן אחת, שמאל, תקע בהקדוש ברוך הוא במעמד הר סיני, שנאמר ויקול השופר הולך וחזק, וקרן של ימין גדול מן השמאל, עתיד הקדוש ברוך הוא לתקוע בו, לעתיד לבוא בקיבוץ גלויות, שנאמר והיה ביום ההוא ייתקע בשופר גדול. יוצא שמהעיל הזה יצא לנו מעמד הר סיני וביאת משיח. אם אתם רוצים אפשר ללכת עוד שלב, לא רק מעמד הר סיני וביאת משיח, יצא לנו כינור של דוד המלך, דוד מלכה משיחה, ויצא לנו גם את האזור של אליהו שהוא מבשר הגאולה. מהעיל הזה, הפירוק שלו, כל מה שקשור לגאולה העתידה נמצאת בתוך העיל הזה. מופיע כאן גם עניין מעמד הר סיני וגם העניין של הקרן הימיני שבה עתיד הקדוש ברוך הוא לתקוע. אזור אליהו הוא המבשר הגאולה, כינור דוד, דוד המלך, ממנו יוצא מלך המשיח. הכל נמצא בתוך העיל הזה. העצמות לא מופיע שם, לא מופיע. מה שאתה אומר זה משנה, המשנה אומרת כשהוא חי קולו אחד וכשהוא מת קולו שבע, שם מופיע חלילים. כאן לא מופיע חלילים, לא היה צורך לקדוש ברוך הוא לעשות מזה חלילים. העין נפלא על המזבח. שאלה נפלאה, שאלה נפלאה. ומה התשובה? אין שופר, אני לא יודע. אין שופר.
מאפשר. מי שואל את השאלה שלך, אתה כן יודע? שאלתך, שאלת שני רבותינו הראשונים, רבינו בחיי והרמב״ם, שניהם שואלים את השאלה, ואני אומר לך את התשובה. יש כאלה שאומרים שהקרן של העין זה הכי פחות בעיה. למה? יש כאלה שאומרים שהעין הסתבך בקרניים. בשעה שהעין ניסה להשתחרר עם הקרניים שלו, נשברו הקרניים. אם נשברו הקרניים, אז הקדוש ברוך הוא לקח את הקרניים. אז יש כאלה ששואלים על זה. אם נשברו הקרניים קודם, אז איזה מעלה יש לקרניים האלה? כל המעלה שהוקרבו במקום יצחק, אבל אם הם הקרניים שנשברו קודם, אז זה לא מקרניו שנשאר העין של יצחק אבינו. לגבי האור זה הכי פחות בעיה. למה? כי בקורבן עולה האור שייך למי? לכהנים. וכתוב בחז"ל שאברהם אבינו שהקריב היה ככהן גדול, אז האור ודאי שייך לו. איפה הבעיה? הבעיה בגידים, זה הבעיה. אז ממילא כולם באים ואומרים, קח תקל ברמב"ן בפרשת העקידה, וקדם לו רבינו בחיי, ושניהם אומרים אותו דבר. הקדוש ברוך הוא לאחר שנשרף העין והפך להיות אפר, לקח את האפר חלק שם למעלה, מולו, זה מה שכתוב, לא נאמר, וזכרתי את יצחק, למה? כי האפר של יצחק כל הזמן נמצא מולו. הוא לקח חלק מהאפר והשאיר אותו שם, ומזה עשו את היסוד למזבח, אומר הרמב״ם. לקח את האפר וקיבל חזרה, אומר הרמב״ם, בנה מהם את שתי השופרות בשרשור מחדש. באחד עשה קצר יותר ובאחד ארוך יותר, בקצר השתמש למעמד הר סיני, ובארוך השתמש הקדוש ברוך הוא לביאת משיח. טוב, אם אתה רוצה רמב״ם ורבינו בחיי, אתה יכול ללמוד, יש שם הרבה חומר. ההלכה אומרת שאם זה להזמין את הדברים בשופר. בסדר, כנראה בשביל תקיעת שופר למעמד הר סיני זה כשר. טוב, אלה הדברים שכתוב ברמב״ם ורבינו בחיי. רבותיי, אני רוצה ללכת לעוד שלב, אני לא אדבר על זה. אני רק אזכיר את הדברים. כתוב בבעל הטורים בפרשת איתו על הפסוק במשוך היובל, אומר בעל הטורים שגם בכיבוש יריחו השתמשו בשופר של מעמד הר סיני. כך כותב בעל הטורים, מי שירצה יעיין שם, יש לזה הסבר גם לנושא הזה. אנחנו רוצים עוד שאלה אחת במקבץ הזה בסייעתא דשמיא לפני שניגשים לתשובה. הספר מנחת חינוך במצווה שי"א שואל שאלה עצומה. הגמרא בראש השנה מביאה הדרשה של רב חוספדאי. אמר רב חוספדאי, אמר רבי יצחק יוחנן, שלושה ספרים נפתחים בראש השנה, אחד של רשעים גמורים, אחד של צדיקים גמורים ואחד של בינונים. צדיקים גמורים נכתבים ונחתמים לאלתר לחיים, לכן אנחנו מברכים אחד את השני שניכתב וניחתם בספרם חורים, אומרים לשנה טובה, תיכתב ותיחתם. למה תיכתב ותיחתם? כי אנחנו בטוחים שכל אחד מעם ישראל הוא צדיק. אז הצדיקים נכתבים לאלתר לחיים, הרשעים לאלתר למקרא. הבינונים מה איתם? אומרת הגמרא, תלויים ועומדים מראש השנה עד יום הכיפורים, זכו נכתבים לחיים, לא זכו נכתבים למקרא. שואל המנחת חינוך, שאלה עצומה, למה הקדוש ברוך הוא צריך להשאיר אותם תקועים 10 ימים? הרי הקדוש ברוך הוא מטה כלפי חסד, הקדוש ברוך הוא רב חסד מטה כלפי חסד, הוא מטה כלפי חסד, יחתום את כולם לחיים, יש להם 50-50 ו-50-50. יוריד עבירה אחת, נהיה 49.9 ו-50.1 והם בפנים לחכות 10 ימים וחז"ל אומרים שלעשות תשובה, בלי תשובה לא מוכלים להם מתק רב בחסד, הקדוש ברוך הוא כזה בעל הרחמים תקע בשופר, עבר למידת הרחמים ואתם להם על עבירה אחת, וזה לא 50-50 מתק אתה מוכן להם ומיד יש תמיד לחיים. שאלת המנחת חינוך במצווה שהיא יודעת. רבותיי, בואו נתחיל לבאר את הדברים בסייעתא דשמיא, ובאמצעות זה רוב השאלות ששאלנו יתורצו בסייעתא דשמיא, מה שלא יתורץ, אז בעזר השם עוד חזון למועד, אבל בואו נראה, נתרץ את רוב השאלות. לפני 4 שנים, בדרשה שדיברנו כאן לפני ראש השנה, הבאנו מתוך ספר שנקרא דולב ומשקה. הספר הזה מתורתו ומשנתו של הגאון רבי יעקב הורוביץ, זכר צדיק לברכה, לזכרו כל תאוות נפש, שהיה יהודי מרומה מעם, היה לי זכות להיות איתו שבת אחת, וזה אירוע משפחתי, ממש אדם שלא פס יקום ומגירסר רגע אחד, יהודי מיוחד מאוד, נפטר מן העולם בלי להשאיר אחריו ילדים, ואחר פטירתו הוציאו התלמידים שלו תורה שלו.
הספר נקרא תולה ומשקה, יש תולה ומשקה על התורה, יש תולה ומשקה על המועדים, יש תולה ומשקה כמדומני על סוכות, ויש תולה ומשקה על הכרת הטוב שלושה כרכים. יש מה ללמוד מהתורה של הרב הורוביץ. במהלך חייו, הוא היה בארצות הברית תקופה מסוימת. הוא היה בארצות הברית, ושם הוא קיבל מתורתו ומשנתו של ענק המחשבה, שנקרא בשם רבי יצחק קוטנר, בעל הפחד יצחק, מי שהיה לנו בדורות הקודמים, אדם שהיה ענק המחשבה בדור הקודם. הוא מביא שם בספר שלו, דולה ומשקה, שרבי יצחק קוטנר, זכר צדיק לברכה, מסר שיחה לפני תקיעת שופר. בספר שלו זה לא מופיע, כמדומני, ולכן המקור שלי הוא בספר דולה ומשקה. אומר הגאון רבי יצחק קוטנר, כל המעשה שאנחנו עושים בראש השנה, אנחנו חוזרים לנקודת ההתחלה של הבריאה. מה שנעשה בראש השנה בעזרת השם ביום חמישי הבא, יונק ממה שהיה בראש השנה לפני 5,775 שנה. ולכן אומרים לנו אנשי כנסת הגדולה בסדר הזיכרונות, מראשית כזאת הודעת ומלפנים אותה גילית, זה היום תחילת מעשיך. מה המשך? זיכרון ליום ראשון. היום הזה נקרא יום הזיכרון ליום ראשון. אנחנו חוזרים לנקודת ההתחלה של לפני 5,775 שנה. רבותיי, מה היה אז? כתוב בפרקי דבר אליעזר, שבשעה שהאדם הראשון נעמד על רגליו, היו בטוחים כל הנבראים שהוא האלוקים. אמרו, הנה האלוקים, אמר להם, מה פתאום? בואו עלית אתם ולהשתחווה בפני מי שעמד והיה עולם. הלך האדם הראשון, השתחווה לפני הקדוש ברוך הוא ואמר, השם מלך גאות לבש, לבש השם עוד יתעזר. המזמור הזה הוא המזמור של איזה יום בשבוע? יום שישי. מחר בעזרת השם נאמר אותו, היום יום שישי בשבת, שבו אומרים, השם הלך, למה אומרים את זה ליום שישי? כי זה המזמור שאמר האדם הראשון, ביום שישי, ראש השנה. בסדר המלכויות מופיע הפסוק הזה, פסוק מן הנביאים, מן הכתובים, השם הלך, מן הכתובים, השם הלך, להתלבש, לבש השם עוזית הזאת. אומר היום רבי יצחק קוטנר, זיכרון ליום ראשון, חוזרים לנקודת ההתחלה של היום הראשון. מה היה ביום הראשון? אומרים חז"ל, מופיע ברן במסכת ראש השנה. שעה ראשונה עלה במחשבה, שעה שנייה נתייעץ עם מלאכי השרת. בשלישי, אומרים חז"ל, מה הוא עשה? קיבץ עפרו. ברביעי, גיבלו. בחמישי, רקמו. בשישי, עשאו גולם. בשביעי, נפח בו נשמה. בשמיני, הכניסו לגן עדן. בתשיעי, ציווה לבוא לאכול מצדה. בעשירי צרח, ב-11 נידון, וב-12 יצא בחנינה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, כשם שעמדת לפניי בדין ביום זה, ויצאת בחנינה, כך יעמדו בניך לפניי בדין ביום זה, ויצאו בחנינה. בניך של אדם הראשון זה לא דווקא עם ישראל. בניך זה כל באי עולם עוברים לפניו כבני מרון. טריליארד צינים ו13 טריליארד הודים ועוד חצי טריליארד יפנים וסקוטים אמריקאים, כולם אומרים בראש השנה. למה? כשם שעמדת לפניי בדין ביום זה, ככה יעבו בניך לפניי בדין ביום זה. מי זה בניך? כל מי שנקרא בשם בן אדם, כולל דש, גם הם עוברים לפניו. כולם עוברים לפניו בראש השנה, כולל דש. למה? אולי אין להם דין של בן אדם, אבל אם קודם כל אשר בן אדם יקרא, עובר לפני הקדוש ברוך הוא. אם ככה רבותיי, בסייעתא דשמיא. דש זה אלה שמי שצריך ראש, הם נותנים לו. בואו נראה משהו שקשור אלינו. הקדוש ברוך הוא יעזור שירים להם את הראש בראש השנה. טוב. רבותיי, בואו נגיע לעניין שלנו, שימו לב. אומר הגאון רבי יצחק קוטנר, בראש השנה אנחנו לוקחים שופר ותוקעים לפני הקדוש ברוך הוא בשופר. זה ראש השנה. שואל רבי יצחק קוטנר, אם העבודה שלנו בראש השנה, מה זה זיכרון ליום ראשון,
מה הקשר בין תיקרון ליום ראשון לשופר? אם אדם הראשון היה לוקע שופר ותוקע לפני הקדוש ברוך הוא, אני מבין. אדם הראשון לא תקע לפני הקדוש ברוך הוא. מה עשה אדם הראשון? אמר השם עליו, יאות לבש, לבש השם אותי תזר. אז מה אנחנו לוקעים שופר עם ראש השנה? זה זיכרון ביום ראשון. אם אתה חוזר לנקודת ההתחלה של יום ראשון, מה היה ביום ראשון בשופר? שאלה נפלאה. אומר הכהן רבי יצחק קוטנר, רבותיי, בואו נשים לב. אומר הכהן רבי יצחק קוטנר, המלאכה לא יכולה להיות בדבר שלא במינו. לא יכול להיות. לא יכול להיות שהאריות יתכנסו כולם בג'ונגל ויחליטו למלות עליהם את הנשר. נשר יפה, גדול, אנחנו מלאים אותו למלך. לא, למה לא? אומר הכהן רבי יצחק קוטנר, כי זה לא המין שלו. אי אפשר למנות מלך הוא לא במינו, אנחנו יכולים למנות עלינו מלך. מי זה מלך? בשר ודם. העופות יכולים למנות עליהם מלך. מי זה? נשר. כך נאמר, הוא מלך העופות, כנשר ירקינו, הגוזלה וירחף נקרא בשבת שובה. הוא המלך של העופות. מי המלך של החיות? אריה הוא המלך שלהם. אם יתכנסו כל נשרים שבעולם ימליכו עליהם את המלך, אריה לא רלוונטי. אם יתכנסו כל האריות ימליכו עליהם נשר, לא רלוונטי. למה? כי צריך להיות במינו. כל אחד מבין את זה, אומר יצחק קוטנר. אם ככה הוא שואל, תסביר לי, מה אתה עושה בראש השנה? אתה עומד וממליך את הקדוש ברוך הוא למלך. ותמלוך אתה השם לבדיך, מלך על כל הארץ, מקדש ישראל ביום הזיכרון. מלך על כל הארץ, מי אתה? מי אתה שאתה ממליך אותו? מי אתה קבוץ חומר? מעליך שתיים עם קצובת חיים מקסימלית של 120 שנה. כרטיס אשראי מוגבל, גם אם זה זהב. מוגבל ל-120 שנה, אז מה אתה ממליך אותו? מי אתה? אין לו גוף, ולא הסיגיון בסיגיון גוף, ואין לו שום דמיון כלל. ואתה הוא מלך כל חי וקיים. אז מה אתה ממליך אותו? מי אתה שאתה ממליך אותו? שאלה כל כך יפה של הגאון רבי יצחק קוטנר. אומר הגאון רבי יצחק קוטנר, זה שאלת הגמרא שלנו מקודם. אומר הקדוש ברוך הוא, אם הוא לפוני, מלכו יויס, תיכוי יויס ושוי פרויס. אם הוא לפוני, להגיד, אתה יכול להמליך את הקדוש ברוך הוא? מה יש לך איתו שאתה קרא? הוא במה? אתה אומר ממליך את הקדוש ברוך הוא מה? שהוא נצחי? אתה כל פעם פה ב-20 שנה כולו הלוואי תגיע לתאריך הזה. אתה עומד ממליך מישהו שחי וקיים, הוא מלך כאן לפניך, הוא ימלוך כאן אחריך, אתה אומר את זה בכל יום באדון עולם. אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא, ואחרי ככלות הכל. לבדו אם לא נורא, בתווך קרה רק דבר אחד, אזי מלך שמו נקרא, אנחנו התחלנו לקרוא לו מלך, הוא צריך שיקראו לו מלך, אנחנו קוראים לו מלך, הוא מלך קודם ימלוך אחר כך, אז מה אתה בדיוק עושה? מי אתה בכלל? שאלה נפלאה של הגאון רבי יצחק קוטנר אומר תשובה מאוד נפלאה. נזכרנו מקודם בדברי חז"ל, בשעה שביעית נפח בו נשמה שישית, הוא שכב על הרצפה כמו גולם. מה עשה הקדוש ברוך הוא? בא ונפח בו נשמה. מה זה נפח בו נשמה? אומר הזוהר, כל מן ונפח, מדילי נפח. לקח הקדוש ברוך הוא חתיכת נשמה מהחלק שלו ושם את זה באדם הראשון. איך הוא עשה את זה? עשה את זה בנפיחה. לקח שופר, כביכול. לקח הקדוש ברוך הוא שופר, כביכול. ונפח בו, פו! נפח בו נשמה, והאדם נעמד על הכלל. אם ככה, הנשמה זה חלק שלו. אלוקיי נשמה שנתת בי, טהוריי זה שלך, זה לא שלי. אם זה של הקדוש ברוך הוא, אומר הגאון רבי יצחק קוטנר, אנחנו לוקחים שופר. ומהו השופר? השופר הוא מבטא את הנפיחה שהקדוש ברוך הוא נפח בנו. לוקחים שופר, ומה עושים שמה? פו! מה אתה מרוויח בפו? בפו שאתה תוקע בתוך השופר, אתה ממליך את הקדוש ברוך הוא למלך חזרה. מי אתה? אתה יכול להמליך אותו? מי ממליך אותו? הנשמה היא הממליכה אותו. למה? כי הפו הזה מגיע מהנשמה מבפנים. היא יכולה להמליך את הקדוש ברוך הוא למלך. למה היא יכולה להמליך אותו? כי זה חלק שלו. אם זה חלק שלו, אז זה נקרא במלך.
מינו, אם זה במינו, הוא יכול להמליך אותו. תשימו לב עד כמה מדוקדק הדבר בפסוק שאמרו אשר נפל עולם. ויאמר כל אשר נשמה באפו, השם אלוקי ישראל מלך. מה זה מלך? ויאמר השם ישראל אלוקי מלך, מה זה כל אשר נשמה באפו? כי אתה בגוף אתה לא מאמין שלו. אם אתה לא מאמין שלו, מה אתה ממליך אותו בכלל? מי יכול להמליך אותו? הנשמה יכולה להמליך אותו. אז הנשמה היא אומרת, בא היא אומרת, השם אלוקי ישראל מלך. אז כל מן דנפח מנילי נפח, ויפח דאפר משמת חיים, אנחנו מחזירים לו את הלפיחה באמצעות השופר. גם כתוב עוד דבר, שבאמצעות זה שהקדוש ברוך הוא נפח בנו נשמת חיים, מה כתוב בתרגום? ויעלם לנפש חיה, לרוח ממללה. אחרי שאנחנו מחזירים לקדוש ברוך הוא את השופר, הוא לוקח את הנפיחה, אנחנו משתמשים גם בכוח הפה לומר, השם אלוקי ישראל מלך. אבל זה לא הגוף, כי לגוף אין חיבור. למי? ויאמר כל אשר נשמה בעדו. הנשמה היא זאת שממליכה. זה בממד מסוים, זה יש משהו במה שאתה אומר. אבל אני לא רוצה עכשיו להיכנס בזה, יש לזה המשך, אבל אני רוצה להגיע אל הנקודה שקשורה אלינו. רבותיי, אלה הדברים. בסייעתא דשמיא, בואו נעמוד על נקודה אחת. המילה שופר נשמעה לראשונה מפיו של הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו. אמר לו, יתקעו בשופר, אני עובר מכיסא דין. שואל אברהם אבינו, מה זה שופר? מה זה שופר באמת? לוקחים קרן של עין ותוקעים בו, מה זה שופר? שופר פירוש הדבר גילוי של כבוד שמיים. גילוי כבוד שמיים יוצא משופר, זה השופר, זה המהות שלו. איפה זה בא לידי ביטוי? אברהם אבינו הוא הראשון שהפיץ את דבר השם בעולם. עד אברהם אבינו חז"ל היה עולם תוהו ובוהו. אומרת הגמרא עבודה זרה, 2,000 שנות תוהו. עד מתי? עד 52 שנה של אברהם אבינו. אז הופץ דבר השם בעולם. עד אז העולם טוב. שאברהם אבינו מפיץ את דבר השם בעולם. ואברהם בשנת 2000 ולאביית העולם עוקד את הבן שלו, אז נעשה פרסום לשמו של הקדוש ברוך הוא בעולם. אני לא רוצה לרדת יותר עמוק, למרות שאפשר לרדת יותר עמוק. אלמלא האדם הראשון חטא, לא היינו מגיעים לעין הזה. למה לא היינו מגיעים לעין הזה? כי כל העין הזה מתי נברא? מתי נברא העין הזה? בערב שבת בין השמשות. אי אפשר לברוא את העין הזה בבוקר? למה חיכו לערב שבת בין השמשות? אומרים המפרשים בפרקי אבות, כי אם האדם הראשון לא היה חוטא, לא היינו צריכים את העין הזה. היות ואברהם אבינו לא עמד בניסיון של עץ הדעת, אז הקדוש ברוך הוא, האדם הראשון לא עמד בניסיון של עץ הדעת, אז היו צריכים לייצר ניסיון חדש. מה היה ניסיון מעין אדם הראשון בעץ הדעת? אומר העקידה, זה היה אחד הדברים האלה, והאלוקים ניסה את אברהם. הניסיון היה של עקידת יצחק מעין מה שעבר אדם הראשון בעץ הדעת. נושא בפני עצמו, למה זה נברא בערב שבת. רבותיי, העין הזה היה צריך לברות בערב שבת בין השמשות, כי מהעין הזה יצא שתי קרניים, אחד של מעמד הר סיני ואחד של ביאת המשיח. חוץ מזה, יצא מזה פרסום השם בעולם בעקבות אברהם אבינו. יוצא שמפרסום השם בעולם על ידי אברהם אבינו יצאו שני פרסומים נוספים. אחד הוא מעמד הר סיני, שקולו של הקדוש ברוך הוא נשמע מסוף העולם ועד סופו, וכולם ידעו מזה הבורא יתברך, עד שכולם רצו אצל בלעם, אומרת הגמרא בזבחים, ושאלו מה הולך כאן? מה הוא אמר להם? הקדוש ברוך הוא נותן תורה לעם ישראל. מיד פתחו כולם ואמרו, השם עוז לעמו ייתן, השם יברך את עמו בשלום. אבל עדיין אומות העולם לא התכופפו בפני הקדוש ברוך הוא. למה? הם לא רצו לקבל תורה. עבר את כל האומות המהותית תורה, אף אחד לא רצה. כשהקדוש ברוך הוא פתח במעמד הר סיני, קולו נשמע מסוף העולם ועד סופו. רצו כולם אצל בלעם, אמרו לו, מה זה מבול? אמרו לו, לא מבול, הכל בסדר. אבל עדיין לא באו לעבוד את הקדוש ברוך הוא. מי היחידים שבאו?
עם ישראל. אומה אחת משבעים אומות היא היחידה שקיבלה את כבודו של הקדוש ברוך הוא בעולם. יותר שהמשך הגילוי של הקדוש ברוך הוא בעולם מהעקדה עבר למעמד הר סיני. מתי נגיע לתיקון המושלם כאשר כל אומות העולם יכירו בקדוש ברוך הוא? מתי זה יהיה? כשהקדוש ברוך הוא ייקח את הקרן השנייה של העין ויתקע בה בשופר. מה יהיה אז? אנחנו אומרים את זה בתפילת ראש השנה. אומרים האשכנזים בתפילת המוסף. וירדיו כל ערותיך. כל הפרק הזה מדבר על אומות העולם שיבואו לעלות הקדוש ברוך הוא. וירחו שם כבודיך. ויגידו באים צדקיך. וידרשוך עמים לא ידעוך. ויעלנוך כל עשי הארץ. ויאמרו תמיד יגדל השם. ויזנחו את עצביהם. ויחפרו את ציריהם. ויעטרו שכם אחד לאותך. ויראו חיים שמש ומבקשי לפניך. עד הקטע האחרון. ויקבלו עול מלכותך עליהם, ויאמרוך בקהל עם, וישמעו רחוקים ויבואו, ויתנו לך כתר מלוכה. מתי זה יהיה? בביאת המשיח. השופר מבטא את הגילוי של הקדוש ברוך הוא בעולם. התחיל באברהם אבינו, ויגיע לשיא עם הקרן הימנית של העין הזה, בשעת ביאת משיח. רבותיי, לאחר היסוד הזה, הגענו לראש השנה. ראש השנה, רבותיי, הוא יום דין האמת. הקדוש ברוך הוא אמת, ותורתו אמת, וחותמו אמת, וכיסו אמת, ודברך אמת וקיים לעד. במדרש אותיות רבי עקיבא באות א', מונה המדרש בהרחבה גדולה, רק אומר ממש קטע קטן. אומר המדרש, א', מתחיל בא' למד פ', מלמד שאמרה תורה אמת למד פיך, כדי שתזכה לחיי העולם הזה. פיך למד אמת, שתזכה לחיי העולם הבא. מפני מה? מפני שהקדוש ברוך הוא אמת, וכיסאו מעט יושב עליו באמת, ופניו יקדמו אמת, וכל דבריו דברי אמת, וכל משפטיו משפטי אמת, וכל אותם חסד באמת. ומנין שהקדוש ברוך הוא נקרא אמת, שנאמר להשם אלוקים אמת. ומנין שכיסאו מעט יושב עליו באמת שנאמר מוכן וחסד כיסא וישב עליו באמת. ומנין שפניו יקדמו חסד באמת שנאמר צדק ומשפט בכל כיסאיך חסד באמת יקדמו פניך. ומנין שפניו אמת שנאמר ראש דברך אמת. ומנין שמשפטם משפטי אמת שנאמר משפטי השם אמת עשו יחדיו. וכל אוכותיו חסד באמת שנאמר כל אוכות השם חסד באמת. רבותיי, ביום חמישי הבא אנחנו מתייצבים בדין בפני אמת שאין לה שום דבר אחר חוץ מאמת. אם האמת מולה אנחנו מתייצבים, נוכל לעמוד על סיפור שמופיע על רבי חיים מבריסק. רבי חיים מבריסק בפיוט שאומרים האשכנזים, שנקרא לכל עורך דין, נאמר בפיוט הזה, לבוחן לבבות ביום דין, לגורע עמוקות בדין. ליודע מחשבות ביום דין, וחובש כעסו בדין. רבי חיים מבריסק היה בוכה בדמעות שליש כשהיה אומר את הפרק, את הפרק הזה. שאלו כבוד הרב, מילא אני מבין מי במים, מי באש, מי בחניקה, מי בסקילה. שם בוכים, כי עפר אתה ונפל שוב, אדם יסודו מעפר, בסופו לעפר, בנפשו יביא לחמור, משול כחרס הניסה. שם בוכים, לבוכה לבבות ביום דין, מה אתה בוכה? רבותיי, אדם רוצה לעשות חוזה עם מישהו, עשה חוזה, התחילו חוזה, הולך לעורך דין בכיר מאוד. עורך דין ויינרוט, אומר לו בבקשה, תעבור על החוזה. עובר על החוזה, אומר, פרפקט, חוזה, הכל מצוין. אדוני העורך דין, לחתום, אתה יכול לחתום, הכל בסדר גמור. חולפים שנתיים, שלוש, התברר שיש איזה דפקט בחוזה. איזה דפקט, יש איזה דבר אחד שלא חשבו עליו, מה לעשות? הולכים לבית משפט, באים לבית משפט, אומר הפציינט, אומר משמע, אמנם חתמתי, אבל בלב שלי חשבתי לא ככה. השופט יקבל את זה? למה לא? מה שחתום. חתום! זהו. אבל אצל הקדוש ברוך הוא זה לא ככה. למה זה לא ככה? כי הבן אדם יכול להגיד דברים, אבל בלב שלו הוא חושב אחרת. אומר בן אדם, ריבונו של עולם,
תכתוב אותי לחיים! שואל הקדוש ברוך הוא למה? תסביר לי למה? מה אתה שואל למה? למענך אלוקים חיים. בשביל מה בכלל? רק בשבילך. היית שואל אותי, אני מזמן מוכן להיות בחולון. למה אני חי? בשבילך? רק לשרת אותך, בשביל מה? כולו בשבילך. מה אתה אומר? תראי רגע את הלוח שנה פה, בוא נראה מה אתה עושה בשבילי במהלך היום. התברר שמכל ה-18 שעות שהבן אדם הזה ער, אולי 10% שעה ושלושת רבעי מורכב של הקדוש ברוך הוא. גם מהשעה ושלושת רבעי הזה, גם לא כולו לקדוש ברוך הוא. תפילת שחרית 40 דקות, ומנחה עוד 10 דקות, וערבית עוד 10 דקות, שעה! עוד 13 שעה דף היום מתוך זה 40 דקות להמיר לנוכרי. אז מה נשאר נטו? ואפשר לומר שהשעה שהוא מתפלל זה שעה שכולו. אדם תפילתו משמעת אם ישים כפו, נשו וכפו, מכוון בתפילה. תגיד, כמה תפילות אתה יודע שכיוונת? בוא תתבור מהלך השנה, תגיד, כמה תפילות כיוונת? אתה עומד לפני הקודמו ולמונו של עולם. מבטיח לך, למענך אלוקים, רק בשבילך. בשבילך אני חי. כמה פעמים אתה אומר לקדוש ברוך הוא, אתה מבטיח דברים? ושום דבר לא, אבל בפה אמרת, אמרת בפה. אמרת בפה, אבל הקדוש ברוך הוא בוחן לבבות ולא דין. הקדוש ברוך הוא יודע לפתוח את הלב בפנים, אומר, אני יודע מה אתה אומר. אתה אומר, אתה צועק עם כולם, אבל מה נעשה בפנים, אני יודע. אני יודע מה נעשה במוח שלך, ואני יודע מה נעשה בלב שלך. לבוחן לבבות ויודע מחשבות. אני יודע גם מה שאתה חושב בלב וגם מה שאתה חושב ונמצא בתוך המוח שלך. בפה אתה יכול להגיד הרבה דברים. השאלה מה נמצא בפנים? ראש השנה זה יום של אדובי לשם אוי ואישי. ראש השנה זה יום של אור. אתה יכול לרמות את הרופא בשעה שאתה יושב מולו ושם את הסטטוסקופ. עושה ככה, הוא, אתה יכול לא לנשום או לנשום חדש. עמדת עליו, אין לך ללדת לאור. אבל אם אתה נכנס לצילום MRI, אין לך מה לעבוד, אתה נכנס לתוך קונחייה כזאת, שוכב שם כמו בתלכי זיבולה בטרייקה, המכונה עובדת ויעבור על פניו, מצד לצד, אחרי זה אתה מקבל דיסק, מראה לך שום דבר, אתה לא יכול לעלות לך לעבוד על אף אחד. לדובי נשם אוירי זה ראש השונה! אין לך את מי לשקר, אתה נמצא מול הקדוש ברוך הוא. הוא אמת וחותמו אמת ודינו אמת וכיסו אמת ודברך אמת וקיים לעד. רבותיי, אם ככה, נשאלת השאלה. איך אנחנו באים לראש השנה עם הבטחות שאנחנו יודעים שלפני שנתיים ולפני שלוש הבטחנו ולפני ארבע הבטחנו ולפני חמש? רוב האנשים מקיימים את ההבטחות. אבל ישנם כאלה שמקיימים את ההבטחות חודש, חודשיים, שלושה, חמישה. אחרי זה הזמן עושה את שלו ושוכחים ההבטחה. שוכחים איך אתה נעמד עכשיו לפני הקדוש ברוך הוא. אמת, איך אתה ניצב מולם. רבותיי, יש נקודה באדם שהיא אמת אבסולוטית. הנקודה של האמת האבסולוטית של האדם, אתה יודע מה זה? הנקודה של האדם היא הנשמה. הנשמה היא אמיתית, שם לא מגיע כלום מעולם השקר. בנשמה אין שום שקר, היא אמיתית. אם ככה רבותיי, בואו ננסה להבין יסוד. אדם יכול לשקר, למה? כי הדיבור של האדם מגיע ביסוד הדעת. בדעת אתה יכול לשקר, אתה חושב, אני אגיד ככה, אני אגיד ככה, אני אגיד ככה, אני חושבי את כל הדבר. בנקודת הדמעות של האדם שורשה אמת, אמת אבסולוטית. תינוק שבוכה הוא בוכה באמת, אין לו שום רצון אחר חוץ מלהביע את הכאב שלו. למה? אין לתינוק קומבינות. תינוק אומר אמת, אני רעב אז הוא בוכה. יש לי גזים אני בוכה, יוצאים שיניים אני בוכה. הדמעות הן אמיתיות כי הן יוצאות מהלב בפנים שורש הנשמה. שם אין שקר, זה אמיתי. אין דמעות של שקר. דמעות אתה יכול לראות, הוא מגיע משורש הלב פנימה. אם אלה הדברים אומר רבי יעקב בירושלמי מסכת תענית.
למה תוקעים לפניו בקרנות? למה תוקעים בקרן? למה תוקע בקרן של עין? לומר, תחשיבנו כגויים לפניך כבהמה. למה צריכים להחשיב אותנו גויים לפני הקדוש ברוך הוא כבהמה? תחשיב אותנו גויים כמו בני אדם. התשובה, כי בהמה גואה בלי שכל. כואב לה, היא אומרת, כואב לי. היא מבטאת את האמת. אם ככה רבותיי, ותתפלל חנה על השם. מה היא עושה? הוא בחור תיקן. היא לא דיברה כלום. ויחשיבה האלי לשיקורה. רק שפתיה הנאות וקולה לא יישמע. מה היא עושה? הוא בחור תיקן. הדמעות זה אמס. הגר שמה את הילד של התחת אחד השיחים. מה היא עשתה? בכתה. וישמע השם אל כל הנעם והשם הוא שם. למה? כי דמעות הן אמתיות, הוא כואב לו, הוא בוכה, הוא הולך למות. זה בא מנקודת האמת, שם שקל לא מופיע. אם ככה רבותיי נוכל להבין, יום ראש השנה לא נקרא יום שופר. יום ראש השנה נקרא יום תרועה. זיכרון תרועה. למה תרועה? כי תרועה זה יבבה, תרועה זה ילדה. יבבה וילנה זה מידת האמת באופן אבסולוטי, זה היבבה והילנה. אם היבבה והילנה זה האמת, אומר הקדוש ברוך הוא, ביום האמת שאני יושב על כיסא אמת ודן אמת ודבחה אמת, תיקח את השופר ותעשה יבבה והנחה, כי זה אמת. למה? כי גנוחי גונח של חולה זה אמיתי, ולילולי ירים של בן אדם זה אמיתי. זה יוצא ממידת האמת של הנשמה. אומר לנו דוד המלך, אדם ובהמה תושיע השם. אתה האדם שאתה לוקח בידך את הקרן וגואה בה כבהמה, זה תביא לך ישועה. אומרים לנו אנשי כנסת הגדולה, כי אתה שומע כל שופר ומאזין תרועה, לתרועה שבאה בתור בכי ויבמה משורש האמת, את זה הקדוש ברוך הוא מקבל. ואין דומה לך. למה אין דומה לך? יום הזה, ראש השנה, הוא המלאכה של הקדוש ברוך הוא למלך. רבותיי, אין מלך בעולם שביום היום הולדת של הממלכה שלו אומר לייבם לו באוזניים. יש מצעד, מטוסים, טנקים, חיילים מצדיעים, תזמור את שמו 800 כלי נשיפה, כולם אומרים לו, מצדיעים לו, עושים לו קידה קלה. מלך שמבקש ממך, ביום הזה תייבם! אני רוצה ממך הנחה, אני רוצה ממך בכי, אני רוצה ממך גינוחי גונח, אני רוצה ממך ילולי ירים. למה? כי זה אמת, מצעד זה שקר. אני רוצה אמת ממך. כי אתה שומע כל שופר ומאזין תרועה ואין דומה לך. אין מלך כזה שביום ההכתרה שלו אוהב שיעשו לו גניחות מול העיניים. גניחות, תעשה עוד חודשיים. ביום ההכתרה תעשה לי גניחות באוזניים, בשום פנים ואופן. אבל הקדוש ברוך הוא שהוא אמת, אומר אם הבן אדם יש דבר אחד אמת. מהו? הנשמה שבוכה זה אמת. אם ככה, אומר הרב רות יסוד נפלא. אם השופר מבטא את האמת, אל תקשט אותו. למה? כי קישוטים זה שקר. קישוט זה שקר. אחד יש לו חורים במצח. הוא רוצה ללכת להצטלם. מה הוא עושה? יש שליחתא כזה. מוכרים פה שליחתא, וזה מסדר את החורים. תגיד, זה האמת? לא, מה אתה עושה? הוא עושה קישוטים. למה יש תמונה? אומר הקדוש ברוך הוא, שמע, השופר זה שורש הנשמה, הוא מבטא אמת. אל תשקר לי בציורים. דבר איתי אמת לראש השנה. אל תשקר. מידת האמת שלך צריכה לצאת החוצה. אומר החינוך בשיט י"א, ראש השנה זה אמת, אי אפשר לחתום את הבינונים לחיים. למה? כי אם אני מוטה כלפי חסד, אם אני נותן להם חסד, חסד זה לא אמת. אם אני מוריד להם מהמשקל שלהם, נהיה להם 40.1, זה שקר. זה מידת חסד, אבל זה לא מידת אמת. אמת, שוקלים, מה יש לך? אומר החינוך, לא בראש השנה.
בראש השנה אי אפשר לחתום את הבינוני. חסד זה יום כיפור. יום כיפור, יום שכולו חסד. שם אפשר להוריד כזה מה שאתה רוצה. ראש השונה זה אמס נטו. אין קידודים בראש השנה. רבותיי, אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נוכל להבין. אם נקודת האדם בפנימיות שלו כולה אמת, נוכל להבין כיצד רב אלכסנדרי היה מסיים את התפילה בגמרא מסכת ברכות. כאן הרב מסיים אצלו איזה, אמר, ריבון עולמים, גלוי וידוע לפניך, שרצוננו לעשות רצונך. ומי להקל? זה אור שמעיזה ושיעלו מגויות. ריבון של עולם, אנחנו רוצים להיות חוקים לך. רוצים, מה אנחנו יכולים לעשות? השאור שמעיזה היצר הרע הזה, הוא זה שלוקח אותנו. הנשמה רוצה רק אותך, רוצה רק אותך דיון. מה היא יכולה לעשות כשהיצר רק כל כך מושך אותה? אומר הרמב״ם, בהלכות גירושים, אדם שלא נותן גט וצריך להתגרש, מה אומרים? מקים אותו עד שיאמר רוצה אני. שואלים כולם, מקים אותו עד שיאמר רוצה אני? מקים אותו עד שיאמר מוכרח אני. לא, לא, לא. אם תכה אותו, אתה מוריד את האבק של שאור שבעיזה. אם אתה מוריד את השאור שבעיזה, מה נשאר? הנשמה הטהורה. הנשמה הטהורה זה השורש, זה נשאר, זה אמיתי. אם זה אמיתי, משם מגיע שורש האמת. זה תקיעת שופר. אם ככה, אומר הקדוש ברוך הוא, תקראו בפניי בתרועה. אשרי יום יוי תתרוע. שאנו יודעים לפתות את מורם. ביטוי זה בשקר. אומר הקדוש ברוך הוא, תרוע זה לא שקר. למה תרוע זה לא שקר? כי תרוע מגיע מהנשמה. אם זה מגיע מהנשמה, כולו אמס. רבותיי, אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נספר סיפור. אולי כבר סיפרנו אותו כבר פעם. הרב יעקב גריף תדלך את צדיק לברכה, היה גר לפני 50 שנה. היה גר ברחוב אברהם. הוא היה גר, לא יודע איפה. וכך הוא סיפר שהוא היה גר ברחוב אברהם. בבניין שלו היה גר אחד מראשי ההסתדרות. בנבע פעם היה הסתדרות, למי שזוכר. היה פעם הסתדרות, ברבע שלפני 60 שנה היה כאן מצעד אפילו באחד במאי. ככה סיפר לי אבא שלי. היה מצעד באחד במאי. הלכו בבני ברק שהיה פועלים, פעם היה פה מפעל דובק, היה פועלים, היה באוסם, היה אנגל, הגיעו את כולם, אז ההשתדרות שלטה בכיפה, כולם באחד במאי הלכו עם כס אדום, וצעדו פה, וצעקו יחי ברשם, אני יודע מה צעקו, בקיצור, עם כס אדום. היה כאן יושב ראש ההשתדרות, או אז גם יושב ראש ההשתדרות, פעם ההשתדרות הייתה, שלטה במדינה הזאת, ומי שלא היה לו פנקס, היה גמור, אבל בכל אופן הם שלטו. האחד היה גר בבניין שלו. הרב גליצקי אומר כל יומיים, הוא פוגש אותו כל יומיים, כל שבוע אומר, משה, תפילין, תפילין, מה לך, משה? בלי תפילין, מה קרה לך? הוא אומר, הרב, זה בסדר, זה בארון, גם במצווה, הכל בסדר, זה בארון. משה, תניח תפילין, משה, תפילין לוקח דקה, אתה מתגלח כל יום, צפצי השיניים, תפילין, תפילין, דקה. מה יש לך? קוראים, דקה. אתה יכול אפילו לא לגלגל, זה לוקח, תשאיר אותם בלילה ככה. מחר בבוקר, הרב גליצקי זה בשקית נע בר מצווה, לא התלכלך, הכל בסדר. אומר הרב גליצקי, 10 שנים, 15 שנה, 20 שנה, מדבר, כמו ללמפה. יום אחד אני חוזר מהתפילה, אני מוצא את הבחור עם טלית בתפילין במרפסת. טלית, תפילין, אני מסתכל מרחוק, הייתי בטוח אח שלו הגיע מניו יורק. מסתכל מקרוב, מגיע לזהו. הנה זה הברנש! מסתכל מקרוב, אמרתי, נו, אתה רואה? אתה מדבר 10 שנים, 20 שנה, בסוף נכנס, ברוך השם. לא אמרתי לו כלום, חולפים יומיים, אני פוגש אותו בחדר מדרגות. אני אומר לו, משה, לפני יומיים ראיתי תפילין, ברוך השם, חדש בתשובה. אומר הרב גליצקי, אתה חייב להתפלל. אתה חייב להתפלל עליו. אומר, מה קרה? אומר, אני שכנה בטן, אני חושב, אני הולך למות. איזה כאבים אני מתפתל, הייתי אצל רופא, שלחתי לחירום, לחצתי פה, לחצתי משם, אמר לי, צריך לעשות בדיקה, נקראת חוקן ברים. מה זה חוקן ברים? מותים לשתות מי סוטה, ואחרי זה בודקים אם גדל לך עציץ בכוח הבטן. יש כזה בדיקה, שותים כזה מים ואוהבים, ובאו פעם היה לתוך המים המרים, וצפתה בטנה, ונפלה ירחה, בקיצור. לוקח את המים המרים האלה, ואני ממתיק לתור, הוא אומר, יש לי רק עוד שבוע, בינתיים אני הולך בטן. חנרתי הביתה מהחירור, ניגשתי לארון, כי הרב גליצקי אמר,
כשקפת דלא מנח פילי, הניצר פילי, בעזרת השם אני אברים. התפלל עליי משה בן צב. אומר על גרינסקי, עליתי הביתה. הרמתי שני ידי המרום, ריבונו של עולם. כל העולם אוהב אותך! רק חסר להם קצת כאבי בטן! כולם אוהבים! אין אחד שלא אוהב אותך! מה קרה? מה קרה? שאור שתעיסה ושיעבוד מלכויות. קצת כאבי בטן, כל השאור שבעיסה יורד. אם השאור שבעיסה יורד, מה יוצא החוצה? יוצא החוצה רצוננו לעשות רצון מורנו! יוצא האמת שנמצאת באדם, נמצאת בתוכו הנשמה הטהורה, שמיימרת, אומרת ריבונו של עולם, אני רוצה רק אותך! אומר הקדוש ברוך הוא בראש השנה, יום תרומה, בראש השנה תיימר לפניי, בראש השנה תגנח לפניי, כי כאן הנשמה צועקת החוצה. ריבונו של עולם, אני רוצה להיות איתך. אם ככה הבנו מה זה שופר, הבנו מה זה המהות של שופר. רבותיי, זה הזמן להודות לקדוש ברוך הוא על כך שזכינו בסייעתא דשמיא כל השנה כולה למשוך שיעורים כאן ביום חמישי, ברוך השם, לפני הציבור היקר והחשוב הזה, בסייעתא דשמיא. תתחילה להודות לקדוש ברוך הוא, תעל בזה. אילו מלא פינו מלא שירה קיימנו שלא נראה כמון גלב, אין אנחנו מחתיקים להודות לך השם אלוקים על אחת מאלף אלפי אלפים. על ציור אחד צריך לעמוד כל היום ולהודות שהקדוש ברוך הוא גילה לנו משהו מסכוני התורה שלו. ברוך השם, למעלה מ-50 שיעורים בתחילתא דשמיא, כמה צריכים להודות לקדוש ברוך הוא בתחילתא דשמיא, שזכינו כאן לשבת ולהדביק תורה וצחקה איתכם ביחד, בריאים ושלמים ורעננים. וחז"ל אומרים שברגע שבן אדם מודה, זה הזמן לבקש. זה הזמן לבקש, כמו שהקדוש ברוך הוא עזר לנו השנה הזאת, כן יעזור לנו הקדוש ברוך הוא בשנים הבאות, הבאות עלינו לטובה, שנוכל כולנו לשבת כאן מתוך בריאות הגוף והנפש, וכאן המקום לברך כל אחד ואחד, בעזרת השם, ונגיד כולנו אמן בקול גדול, שהקדוש ברוך הוא ישלח רפואה שלמה לכל חולי עמו ישראל, והקדוש ברוך הוא יביא שידוכים לכל